חלק 2, חזרנו תחתית. ככה זה נראה, זה נראה ממש אחרת, זה קוטע איך אוכל הכל לבד. גם אני אוכלת הכל לבד. חייב אפשר. נו די, בלי זה. אני אוכל ביחד. טוב. משהו. זה נשנוש קרל שישמעו. תשמעו. סליחה. היום תתעלמו מהפנים פשוט לא אנחנו עם נמשים והיא לא אוהבת את זה ואת הפון הזה. ככה זה נראה ממש עם בצל. מתחרון.